חז"ל מספרים על אדם בשם נקדימון בן גוריון. תקשיבו טוב מה זה אמונה. נקדימון בן גוריון, לא קראו לו נקדימון בן, קראו לו בוני, לא בוני גינסבורג השוער. נקדימון בן גוריון, הוא הייתה תקופה שעם ישראל עלו לרגל, פסח, סוכות וכו'. נגיד פסח זה היה, לא כתוב איזה חג זה היה. ברגלים הם היו עולים. אז באחד הרגלים לא ירדה כל השנה, לא ירדו כל השנה גשמים. אין לה, היהודים עולים מכל הארץ לירושלים, אין מה לשתות. מי דאג לשתייה? בא נקדימון, אמר, הוא היה מיליונר, משהו כבד. הלך לאיזה אגמון אחד, ככה זה מספרים, נגיד איזה גוי אחד, מיליונר, מלא שדות, קרמים, מעיינות. אמר לו, תלווה לי 12 מעיינות מים, אני מחזיר לך על תאריך פלוני, את כל מה שלקחתי. אם לא הספקתי להחזיר לך על ידי מי גשמים, הוא צריך מי גשמים בשביל להחזיר לו, אני משלם לך 12 כיכרות כסף. זה סכום עתק. אמר הגוי, בונה, זה משתלם. קח 12 מעיינות מים, נגיד עד תאריך יום שלישי שבוע הבא, אתה לא מחזיר את המעיינות שמלאים כמו שלקחת? 12 כיכרות כסף. אמר לו, סגור. עם ישראל עולים לרגל, שמחים, שותים, נהנים, יופי. מגיע יום שלישי בבוקר, אין גשם. שולח הגוי הזה, הגמון הזה, המיליונר הזה, לנקדימון. גבר, תכין את הצ'קים. תכין את הכיכרות כסף. למה לא ירדו גשמים ולא מילאת לי את ה... לא מילאת את המעיינות? מה שולח לנו לנקדימון? נשמה התאורה עוד לא הסתיים היום. מה עוד לא הסתיים? מה אתה רוצה להגיד לי? ביום אחד כמה שעות התמלו כל המעיינות, נו באמת. ירדו גשמים, נגיד. אמר לו, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. טוב. חז"ל מספרים, שעת מנחה, אחד בצהריים ככה, מנחה גדולה. שולח האגמון הזה, הגוי, רבנו, תכין את הצ'קים, חבל על הזמן, נו מה, אין לי זמן. מה שולח לנו לנקדימון? עוד לא נגמר היום. עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. הגיעה שעת מנחה קטנה, חצי שעה לפני שקיעת צאת הכוכבים. שולח לו אגמון רבנו, שחרר, יאללה, יאללה, די. תוציא את הכסף, בוא אליי, נסגור את העניינים. יש לך חוב אצלי. המעיינות ריקים. שולח לו נקדימון, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר. עכשיו תגיד לי, חצי שעה, בוא, ירד גשם, לא, התמלאנו, באמת. אבל נקדימון, הוא ככה עם בורא עולם. משהו מפחיד. אומרת הגמרא, הגוי הזה כבר, אתה יודע, כבר הלך להתקלח, לשים את העניבה, את הפפיון, אתה יודע, לבוא מבסוט עם הצ'קים וזה, לקבל את הדברים. נכנס להתקלח, מה עשה נקדימון? נכנס לבית המקדש. ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שלא לכבודי, לא לכבוד בית אבא עשיתי. עשיתי את כל מה שעשיתי רק בשביל שיהיו ליהודים, לעם ישראל, לבנים שלך. מים לשתות כדי שיוכלו לבוא אליך לבית המקדש שמחים, מאושרים. אתה יכול להעיד עליי זה. מה קרה באותם רגעים? כדור השמיים באבים, התחיל לרדת מטר, פח, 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 פח. מה זה מטר אבל? בחצי שעה התמלאו המעיינות ועלו על גדותיהם. זה יצא מבית המרחץ, הגוי, זה יצא מבית המקדש. נפגשו, מה אומר לו נקדימון? נשמה, עכשיו אתה צריך להביא לי עודף, הבאתי לך יותר מדי. תביא עודף. אומר לו הגוי, נשמה תאורה צדיק, אם אני רוצה לקחת אותך לדין תורה, לדין שלכם בתורה, אתה אמור שלם לי. אומר לו, למה אתה אומר ככה? אומר לו, כי הגשמים ירדו בלילה, חושך, תסתכל, אנחנו כבר יום רביעי. זה היה כבר חושך. בוא נה, נקדימון אכל פצצה, מה הוא עושה עכשיו? בוא תגיד לי, בן אדם, בטחת בשם, וואלה, אתה רואה, הנה, בטחתי וזה לא עזר. בוא נתייאש, מה יכול לקרות עכשיו? ירד לך כסף מהעצים, מהשמיים, ושתשלם לו דרך הכסף מהשמיים, מה? אמר לו נקדימון, הבנתי אותך, אתה אומר עכשיו לילה? אומר לו כן, אומר לו חכה פה דקה. נכנס לבית המקדש, הרים את עיניו לשמיים ואמר, אני קורא לכם את המילה שהוא אמר, ריבונו של עולם, הודה שיש לך אהובים בעולמך. תגלה לעולם שיש אנשים מיוחדים שאתה אוהב אותם. ואתה מוכן לשנות להם סדרי בראשית. אומרת הגמרא, השם יתברך החזיר את השמש, פיזר את העננים, וכל העולם היה אור. חזר נקדימון, אמר לו, מה אתה אומר? יום או לילה עכשיו, אחי? אמר לו, תדע לך, אתם היהודים, הקדוש ברוך הוא עושה לכם ניסים בגלל האמונה שלכם.
זכה נג דימון למה שזכה יעקב אבינו, יהושע בן נון, כל הצדיקים הכי גדולים. למה? דבר אחד הכי יקר. זה לא נגמר, גם כשזה נגמר. גם כשיהיה כבר חושך. אין חושך, אחי, זה אור. ולילה כיום יאיר כחשיכה כאורה.